את הישיבה המוקדשת לבנייתן של תרבויות אתניות. זה בעיון הנוכחי. הנושא של תרבויות אתניות בציונות, ביישוב, זה אחד מהנושאים הבוערים תמיד. אני נזכר עכשיו שאתמול שמעתי הרצאה מפי תלמידי תמיר קרקסון, שעוסק גם כן בדמויות שאתה עמוס תזכיר, והוא דיבר על הטפה של עיתונאי ואיש ציבור טרגן שעובר ברחוב בירושלים ושומע נערה שרה בלדינו לבנה הקטן, אחר כך כותב על זה מאמר בעיתון שבו הוא קורא לנערה להפסיק לשיר שירי אגבים בלדינו ולעבור לשירים עבריים, ודרך העבריות היא תגיע לאירופה. אז זה המסלול מלדינו לאירופה דרך העבריות. שלושה אנשים ידברו במושב הזה. עמוס נוי, שזה בעצם הקריירה השנייה שלו בתור היסטוריון או אתנוגרף, או דוקטור תמי רזי ופרופסור ישראל ברטל. הציגו לנו שלוש קבוצות אתניות שונות בפזורה היהודית וביישוב בארץ ישראל. ואנחנו נפתח עם עמוס נוי, שהוא, כמו שאמרתי, הקריירה הראשונה שלו הייתה כעורך בכיר בעיתוני רשת שוקן, מייסד שותף בחברת הייטק. היום הוא מורה במכללת אחווה וחבר מערכת האתר קפה גיברלטר. עמוס מסיים עבודת דוקטורט בימים אלה בתוכנית לפולקלור ותרבות עממית באוניברסיטה העברית בירושלים על פרקטיקות אתנוגרפיות בקרב אינטליגנציה יהודית מזרחית וספרדית בירושלים בתחילת המאה ה-20. אני מקווה שההרצאה תהיה יותר קצרה מה... שלום לכולם ותודה על ההזמנה. לפני שאני מתחיל בהרצאתי, אני בעצם רוצה להקדיש את ההרצאה שלי לאישה יקרה מאוד שהלכה לעולמה לפני קצת יותר מחודש, ושמה כרמל עבדי קוניקוב, היא ביתו של יצחק עבדי, שהיה חבר מערכת דואר היום עם אברהם אלמליח ועם אחרים. בהרצאה הקודמת שלי, שהתקיימה בוואליר ונגעה בנושאים האלה, אז הייתה איזו שמועה שיש מי שמתקן את שמו של אלמליח לאלמליח או לאלמליח וכו'. היא קמה והעידה שלפחות אצלה בבית, כאשר דיברו עברית, אלמליח קרא לעצמו אלמליח. אנחנו יודעים שבצרפתית הוא כתב את שמו אלמלא, ועל פי הניקוד לפחות של התעתיק הערבי, הוא קרא לעצמו בערבית אלמליח. עכשיו אני מעלה את זה גם כדי להמשיך ולקרוא לו אלמליח למרות התיקונים, כיוון שיש לנו עדות חיה, גם כדי לעשות את המחווה הזו לגברת עבדי קוניקוב, כרמל, שהכרתי אותה אישית והערכתי אותה מאוד, אבל בעיקר מפני שריבוי השמות האלה הוא ממאפייני פרקטיקות של פזורה. לא רק שהוא מאפיין, הוא מעיד ונגזר מהעובדה שאדם אחד נמצא בהרבה מאוד מרחבים, הבחירה בשם בתוך הקשר מסוים מכונן רשתות ומרחבים שבהם הוא פעיל באותה עת. כן, נגיד אבא שלי היו לו שישה שמות פרטיים, חמישה שמות משפחה, כמו להרבה יהודים. והשימוש שלו בכל אחד מהם אמר משהו על הבחירה, בדיוק על זה אני רוצה לדבר בהקשר הזה. אני מבקש להצביע על האופנים שבהם פרקטיקות אתנוגרפיות שימשו בידי חוקרים בני התרבות היהודית ספרדית, כדי לנסות ולכונן זהות קולקטיבית מובחנת, על אף גבולות עמומים של יהדות זו בתוך היהדות הכללית, לבסס ולעצים מורשת של תרבות עממית משותפת, המייחדת אותה אין כלפי מרחב לא יהודי שבו היא שוכנת, ברובו ערבי וברובו מוסלמי, גם ביחס ליהדות הכללית. בעיקר אני מבקש להצביע על תהליך שראשיתו באברהם דנון, שעליו אני כמעט לא אדבר היום, שהוא ללא ספק חלוץ נשכח של המחקר הפולקלורי של היהודים הספרדים בין הבלקן, ושאחד מסיעיו של התהליך הזה, פעילותו הענפה והפוריה של אברהם אלמליח,
שהובילה להקמה ולעריכה של כתב העת המחקרי, מזרח ומערב, כתב העת הראשון מסוגו בעברית או בשפה אחרת, שהוקדש במוצר ליהודי ספרד והמזרח, והוא כסובייקט אתנוגרפי. הרי כיצד פרקטיקות אוטו-אתנוגרפיות שימשו את אלמליח ואחרים כדי לנסות ולכונן תת פזורה של יהודי ספרד והמזרח, על המונח עצמו תכף נדון, ואת עצמם הם בנו כחוקרי המשכילים והביקורתיים של תרבות הפזורה הזו, המנסים להשתלב בתנועת התחייה העברית ובתנועה הלאומית הכלל יהודית הציונית. ההרצאה הזו, אני צריך להגיד את זה, היא קשורה לניסיון גדול יותר של היסטוריונים והיסטוריוניות של השנים האחרונות, הקשורות לשתי שאלות שהן בעצם אחת. איך ומתי התעצב מבט אוריינטליסטי פנים יהודי, שבו יהודי מערב הסתכלו על יהודי מזרח, ומה ההיסטוריה הסבוכה של המונחים האלה שתכף נסתבך איתם בעצמנו, הספרדיות, המזרחיות, ארצות האסלאם וכולי, כל השאלות מהסוג הזה. אני מקווה אבל גם להדגים כיצד פרספקטיבה פולקלוריסטית, כן, שזה מקצוע קדום לאנתרופולוגיה, יכולה להיות פוריה ומועילה כחלק מהמפנה התרבותי במחקר ההיסטורי. בקצרה, ואני אשמח לדון בזה אחר כך אם יתפתח דיון תיאורטי, זו מתבססת על התמקדות בפרקטיקות, על יישום של תפיסות ביצועיות גם למסמכים וארכיונים, על זיהוי וחילוץ הקשרים דיאלוגיים ורבי שיח רב קוליים, וזו תיאוריה שדוחה במידה מסוימת את פוקו ואת סעיד, ומאמצת אנשים אחרים כמו דסרטו וכולי, אם יתפתח בדיון אני ארחיב. על אברהם דנון, שזה התמונתו ואל השנים, אני אגיד בדיוק משפט אחד, שהוא הקים חברה לאתנוגרפיה באדירנה עירו, הוציא כתבת אתנוגרפי יוסף דעת בעברית וז'ודזמו, לדינו, עבר מזה לצרפתית לכתיבת מאמרי מחקר והעקר לפריז שם הוא מת, פרסם בעברית גם בבית תלמוד בהתחלה, כלומר בעיתון משכילי דתי אירופי, וגם במזרח ומערב, כמה וכמה מאמרים. עכשיו, אני רוצה להגיד כמה מילים על האיש הזה, שקודם כל לסקירה ממצה צריך יום עיון, או לפחות יום, וגם יש מי שחושב על זה. אני אגיד ממש בקצרה, או כמה שאפשר בקצרה להגיד בראשי תיבות את הקריירה של אברהם אלמליח. הוא נולד בירושלים העתיקה למשפחה שמוצאה ממרוקו, למד בבית הספר דורש ציון, ישיבת תפארת ירושלים, עבר לקיח, למד בקולג' סנט אתיין, התמנה למורה בקיח, התחיל לפרסם בהשקפה של בן יהודה, שימש כתב של העיתון הספניולי אלווארה שיצא בקהיר, היה בין מייסדי החירות, עיתון יומי ראשון בשפה העברית, היה מורה לעברית בקושטה, עבר לדמשק וניסה להקים שם גן עברי, משנת 1920 היה חבר מערכת של העיתון דואר היום, עם יצחק עבדי אביה של כרמל זכרה לברכה, ערך את המהדורה הערבית של דואר היום, בריד אליום, ב-1920 הוא הקים את כתב העת המחקרי מזרח ומערב, שהופיע למקוטעין עד 32, בשנת 23 הוא נסע בשליחות הקקל, שגם היום הזה הוא בחסותה, לקהילות יהודיות בצפון אפריקה, ופרסם משם סדרה של מאמרים על ההיסטוריה והאתנוגרפיה של קהילות אלה, לאחר קום המדינה הוא ערך את מחברת, עד המזרח, במערכה, שבט ועם. הוא היה סופר, משורר, עיתונאי, עורך, מתרגם, מסאי, מחנך, הוגה, מילונאי, בלשן ומתעד מסור ובלתי נלאה של היסטוריה ואתנוגרפיה, רשימה ביבליוגרפית של כתביו שכנראה מכילה רק חצי, מכילה 700 פרסומים בעברית, ערבית, ז'ודזמו, טורקית, ספרדית, צרפתית, כלשונות המקור. הוא מוכר אולי בזכות המילון צרפתי עברי, עברי צרפתי, ושני מפעלים חלוצים במודרניות של המילונים, וערבי יהודי, יהודי, סליחה, ערבי עברי, עברי ערבי. הוא תרגם את קהילה אודמנה, יצירה קלאסית ערבית, והוא היה גם פעיל ציבור, תחום החינוך, הלשון, פעיל ציבור, חבר הכנסת הראשונה מטעם רשימת הספרדים, היבט זה של עבודתו, אולי אני אזכיר עוד פעם אחת, כי יש קשר ביניהם, אבל הוא לא מענייני, מעניין אותי, אלמליח האתנוגרף. עכשיו אני אגיד משהו על פזורה, המילה שהופיעה כשהטענתי שהוא ניסה לכונן פזורה, בעקבות המסגרת התיאורטית הכללית שלי, ואני מסתמך גם על חוקר בשם ברובייקר, שעסק הרבה גם בזהות לאומית וגם בפזורה. אני לא מתייחס לפזורה כתיאוריה, כקטגוריה אנליטית, כישות או כמצב, המניחים מהותנות ותכליתיות, אלא קטגוריה של פרקטיקות, כאוסף של עמדות ותוכניות פעולה. ואני יכול לתת כמה דוגמאות לאופנים שקהילות יהודיות ואחרות בכלל מכוננות זהות, באמצעות נרטיבים כמו סיפור מוצא,
באמצעות לשון אחידה או לשון פנימית אחידה, שכוללת לא רק את הלשון כמצב וכאידאל אליו שואפים, אלא את הכתב, הכתיב, ההגייה, יהודים שהגייתם העברית דומה, ליטורגים ריטואליסטיים, מה שנקראת לנו נוסח התפילה וכו', ואתנוגרפים פולקלוריים. את הביטוי לזה שמושא המחקר של אלמליח היה בעצמו עמום, הוא הגישוש המתמיד של מכונניו עבור מילה עבורו. מי הם היהודים האלה, כמו שגם היום, מהלך שנמשך עד היום והקשריו אידיאולוגיים וידועים, יש מאמר שבצלאל על החיטוב של עדות ישראל, מאמר חשוב בדיוק בעניין הזה, כל המשחק, ים תיכונים, לבנטינים, מזרחים, ספרדים, ספרדיים, מזרחים וכל זה. אצל כותבים רבים המילים האלה משמשים בערבוביה, לעתים באותה פסקה מונחים יהודי המזרח, יהודי ספרד והמזרח, יהודי ספרד, בני קדם, מילה יפה, בני קדם, שיש בה גם קדמה, היהודים המזרחיים, היהודים הספרדים, אין עדות המזרח, מונח יותר מאוחר, אין מזרחים, מונח מאוד מאוחר, ואידיאולוגי, הכל יש לו הקשר אידיאולוגי שלא נכנס לכאן, אפילו אל מליח שקרא לעיתון שלו מזרח ומערב, כל אחד יודע שזה המזרח והמערב, על משרק ועל מגרב, ובכל זאת הוא כבר כותב בהקדמה אנו המזרחים, כן, למרות, ואני רק רוצה להזכיר שהמילה מזרח בעברית עומדת בשביל המונח הגיאוגרפי, איסט למשל באנגלית, אבל גם בשביל המילים לבנט ואוריינט, וזה כשלעצמו, כמובן שמרוקו הייתה אוריינט, כמובן שמצרים הייתה לבנט, גם לאנשים שגרו מזרחה מהם באירופה, והמילה הזו כשלעצמה מכילה את העמימות שסביבה חוזרים ומתמקחים כל כך הרבה, ומנסים לבנות בכל זאת איזושהי פזורה שתכיל את הדברים האלה. ועכשיו אני אגיד משהו על ספרד. במסגרת המעבר מדנלון, גלנטר, רוזנס, אנשים שלא דיברתי עליהם, אבל הם ישבו מחוץ לארץ ישראל ולא כתבו עברית ולא היו ציונים, כן? המעבר קודם למיוחס ואז לאלמליח שלנו, לובש הניסיון לבסס תת פזורה יהודית ספרדית אופי חדש, לצד ביסוסה של רשת אינטלקטואלית על קהילתית, רפלקסיבית, שתחקור את הקהילות, הוא מגמיש את גבולות הפזורה, הוא מצרף פרסים ותימנים, הוא מערפל ונוטש את סיפור המוצא המכונן, ספרד, מגילות יוחסין, הכינוי סמכתת, כולם פרקטיקות מאוחרות כשלעצמן, כן? ואף במידה רבה את השפה, כשהוא הופך גם את השפה הערבית לנכס ספרדי. הרחבה זו של הגבולות באה עם תחושה חזקה של ילידות עות'מאנית, לפחות בארץ ישראל של אחרי התנזימת, חצי שני של המאה ה-19, סוף המאה ה-19. כן? את ערביותה הגוברת של הספרדיות מבטא מסע ומתן חריף ביותר על שירת ספרד, שאינה יכולה להיות מובנת, אלא על ידי דוברי ערבית ובקיאים בתרבות הערבית הקלאסית, לטענת ילין, צמח, אברהם שלום יהודה, וכמובן יחזקאל עבדאללה שאול, שדבריו בולטים בחריפותם נגד ברודי, נגד החוקרים הגרמנים של המאה ה-19, איך אפשר בכלל? על המהלך הזה אפשר לכתוב כשלעצמו, על הוויכוח הזה, על המסע ומתן הנסתר, אפשר לכתוב מאמר שיקראו לו מספרד אשר בגרמניה לספרד אשר בירושלים, או במזרח, הספרד אשר בגרמניה היא ספרד הסובלנית, שנתנה אמנסיפציה ליהודיה ולדתות אחרות עבור יהודי גרמניה של המאה ה-19 כמודל, והספרד הזו היא ספרד הערבית, שרק בין מי שגדל על תרבות ערבית יכול לפענח את סודותיה של ספרד העברית. כן? אני מדגיש עכשיו את המובן מאליו, אין לי כוונה לדון בנכונות של אף טקסונומיה, מנחצדק בחלוקה שלו וכו', כי אין לזה משמעות בעיניי. אני דן בהקשרים שבהם נבנו ונידונו, ובמסעים ומתנים שהיו חלק מזה. עכשיו אני מביא כאן איזה טקסט, ואני מביא אחד האמצעים הראשונים, זה טקסט מאוחר מ-44, אתם יכולים לקרוא אותו, אני אקריא אותו חלקים ממנו תכף, של ניתוח רטורי, אחד האמצעים שעומדים לרשותנו, מפני שאנחנו מתייחסים לזה כביצוע הזה, איך הבן אדם אמר את מה שהוא אמר, לא רק מה הוא אמר, לא רק למי הוא אמר, אלא איך הוא אמר. בטקסט הזה, על חג הפסח, זה גם מתאים, בכתב העת עד המזרח, שגם השם שלו אומר, לא רק שיש בו מזרח וקטגוריה שנקראת מזרח, אלא גם הד, תשובה, אומר ככה אל מליח, על הפולקלור היהודי בצפון אפריקה לא נכתב הרבה, מי שכתב זה מספרים אירופיים, הם סיפרו כל מיני, אבל הם ניגשו אל נושאם לא כמסתכלים אובייקטיביים, החוקרים פולקלור של עם על כל האורות והצללים, אלא כמביטים מגבוה על האומללים האלה השקועים באבן הבערות ושתרדמת דורות נסוכה עליהם, כן? אולם לא כן הייתה דרכם של כמה סופרים יהודים, שלושה ומונה, שנולדו וגדלו שם. הם כתבו עליכם בחיבה ואהדה, ויצירו אתכם בלי זיוף וחיקוי.
וכשעלתה ליבם איזה אגדה, הם סיפרו כמו שהיא במציאות. אני חושב שההקדמה הזו של אלמליח מפליאה לבטא את הסבך האידיאולוגי, התיאורטי והרגשי קשור בסוג המסוים של אותו אתנוגרפיה שהוא בחר. החוקרים הנוצרים, כלומר האירופים, וגם חלק מהיהודים כמו הרשברג, תכף אני אזכיר אותו, מואשמים בהתנסות תרבותית סטריאוטיפית ומכלילה, ומבט מגבוה על האומללים האלה השקועים בבין הבערות. אלמליח הגיב כבר לכתיבה באמת של הרשברג הרבה קודם, ולא רק זה, הוא בעצמו דיבר על בערות ותרדמת. זה לא שיח שלא מוכר לו ושהוא לא אימץ. הוא היה אדם נאור, ירון אמר פעם מצרפת, כן, וכו', אבל בהקשר המסוים הזה הוא מנגח את האירופים, כן, הוא מנגח את האירופים בשפה של המדע האירופי. מה הוא אומר? דווקא מבט חיצוני אינו אובייקטיבי. המבט האובייקטיבי היה לדיסציפלינה מדעית מודרנית, מפני שהוא מתייג את התרבות הנצפית ורואה בתשלילה. דווקא ההיכרות האינטימית והמחקר האמפתי, החיבה והאהדה, יעל לפולקלוריסטיקה מדעית. אלמליח בחר במהלך דיאלקטי, שבו דווקא המעורבות רגשית ותרבותית היא המדעית והאנליטית. הוא מאמץ את ערכי הנאורות, את הרטוריקה המדעית, את שיח הניוון אפילו, ובאותה עת הופך דווקא את מזרחיותו ילידותו לנכס סמלי בקהילות אלה. הוא המשכיל המזרחי המתבונן באגדות של סבא וסבתותיו, תראו את המשפט האחרון, על האורות והצלים, דווקא הוא חוקר הפולקלור האובייקטיבי, ולא האירופים שבאו מבחוץ. זה דוגמה איך אני מזהה כמה דיאלוגים סבוכים, לא פשוטים, בטקסט אחד. עכשיו אני עובר לכתב העת, שנקרא מזרח ומערב, שאת ההקדמה הפרוגרמטית לו אני ממליץ לכל אחד לקרוא, ומי שיכתוב לי יקבל אותה מתנה, כי זה מסמך מדהים גם מבחינת העברית שלו. הוא הקים מכתב העת ב-1920, הוא התחיל להוציא, והגיליון יצא ב-1921, הוא נקרא מזרח ומערב, יצא למקוטעי נקב קשיים, והפסיק, חודשה הוצאה ב-28, עוד 3 שנים, וב-32 הוא גבה לגמרי. אני מבקש להדגיש את שאלת שפת הכתיבה והאכסניה. אני סבור שיש בהבנה שלה כדי לשפוך אור על הקשרי האידיאלוגיים של פעילות מחקרית. הנחרצות והעקביות שבה מוביל אלמליח מהלך של הוצאת כתב עת בעברית לחקר יהודי ספרד והמזרח נראית משמעותית במיוחד, כן? המחקר לא נכתב בשפת הפזורה הזו או באחת מלשוניה, אלא בעברית. הוא גם לא נכתב בשפת משפות המחקר ושל קהילות הידע, כמו צרפתית או אנגלית או גרמנית, אפילו יותר באותה תקופה, כמו שאחרים עשו, כן? הוא בונה פזורה יהודית ספרדית כמושא מחקר מוגדר ומובחן, ומן הצד השני בונה רשת של אינטלקטואלים חוקרים שמרכזם לפחות הסמלי בירושלים, מקום המערכת, ושפתם עברית. זה חשוב לי מאוד. עכשיו אני עובר לפרקטיקות האתנוגרפיות שלו. כדי להצביע על האופנים שבהם הפרקטיקות האתנוגרפיות של אלמליח הצופה, המתעד, המייצג, המפרסם, המאדיר והעורך, בכולם יש פרקטיקות, כן? מכוננות פזורה יהודית, אני רוצה להעלות כמה נקודות. קודם כל יש לו שיטוטים, שיטוטיו האתנוגרפיים, הוא מטייל וכותב. הוא לא הולך לבקר אף פעם אשכנזים כדי לכתוב עליהם, הוא ביקר שם. בשיטוטיו האתנוגרפיים מסרטט אלמליח מרחב גיאופוליטי הכולל את צפון אפריקה, כמעט לא את אלג'יריה, אבל חוץ ממנה, מצרים, ארץ ישראל, סוריה והבלקן היהודי, הוא פתח בסלוניקי, כן? גם קהילות אשכנזיות בתוך הערים האלה, בפרט בירושלים, נהדרות לחלוטין מהאתנוגרף המשוטט, לא מהכתיבה במזרח ומערב וכו'. עכשיו, זה טקסט שאני לא מקריא, אני לא יהיה לי זמן כבר. מחוץ לארץ ישראל, אבל זה קשור למה שאני אומר עכשיו. מחוץ לארץ ישראל אלמליח מתמקד כמעט תמיד במנהגים יהודיים, במובן זה שהם וריאציה על לוח השנה ומחזור החיים היהודי, או שהם התגלמויות של טיפוסים סיפוריים יהודיים, כמו סיפור הצלה, נוסח פורים, מצורר וכו'. ומתעלם ממנהגים אחרים שהם חולקים עם הלא יהודים, כמו מגיות, מכישוף, קביעות וכו'. הוא מייצג את האושר של של האושר המנהגי והפולקלורי של היהודים שהוא פוגש כווריאציות על נושא אחדותי, וככה הוא בונה קולקטיב שאת מי שהוא לא תיאר נמצא מחוץ לו. עוד דבר קצרצר בסדרה מרשימה ביותר של מונוגרפיות, הספדים וכולי, הוא בונה רשת מסויפת שמשכילים, כולם גברים אגב, היה צריך לחכות לעדות כדי שנשים יתחילו לכתוב על הנושאים האלה, בני יהודי המזרח הקרובים אליו באופיים ובבית גידולם, כמו רוזנס, גלנטה, קזס, דנון, שעליהם הוא כותב על כל אחד אולי 10 פעמים, 8 פעמים וכו'. בכך הוא מייסד סוג של השכלה יהודית ספרדית שהיא משקל נגד לבד דמותה האירופית.
הערה קצרצרה, יש דמיון בין המהלך הזה לבין הפרוגרמה הפוליטית שלו, שניסתה לבנות פדרציה של קהילות אולי לא אירופיות, כארגון על קהילתי, כמשקל נגד לשליטה האירופית בתנועה הציונית. הלאה, כאשר הוא מקים את כתב העת המחקרי הזה, הוא עם מבוא פרוגרמטי מקיף, הוא מבצע את הפעולות הבאות. הוא, כמו שאמרתי כבר ואני שב ואומר, הוא מכונן את יהודי המזרח כמושא למבט מחקרי ייחודי, במובן זה הוא גם מכונן אותם כסובייקט היסטורי, כתת אתניות ותת פזורה עם יהודית ספרדית או יהודית ספרדית מזרחית, הוא משתמש בשני המונחים. הגדרתה של פזורה זו, כמו שכבר אמרתי, עמומה, גמישת גבולות, פתוחה למסע מתן מתוך דיאלוג עם קהילות מחקר, כוללת פרס ותימן, כוללת גורג'ים ודגסטנים וכו'. והגדרת הזהות של הקהילה הזו, לא מהותנית, היא נקבעת במידה רבה על ידי הפרקטיקה האתנוגרפית והמערכתית של אלמליח וכתב העת שלו. שנית, הוא ממקם את השפה העברית כלשון המחקר ואת ירושלים כמרכז רעיוני של תת פזורה, וכך הוא חלק מהתחייה העברית והתנועה הלאומית היהודית, והוא מקדים בכך את סיני, את ציון ואת רשומות ועדות, עיתונים דומים. אף שהכותבים בכתב העת מתחלקים כמעט שווה בין מזרחים ואירופים, הוא מבסס או מקווה לבסס רשת של חוקרים, מידענים, אספנים ושליחי תיעוד מקומיים בפזורה הנ"ל, וכך, והוא עושה את זה, עושה פעולות בנושא, כדי לבסס את נכסי הסמליים של אינטליגנציה יהודית מזרחית כותבת עברית. עכשיו אני רוצה להגיד על השם מזרח ומערב. לדעתי אלמליח, לא צריך להיות דעה כל כך, אלמליח מתכתב במודע עם כתב העת של אליאנס בגרמנית, אוסט און וסט, עיתון שהוא הכיר, הוא לא ידע גרמנית, אך מאמרים שלו תורגמו שם. העיתון הזה ביקש לכונן אתניות יהודית מול בדלנות גרמנית. המזרח ומערב שכתב את האירופי הגרמני הוא מזרח אירופה ומערבה של אירופה, מחליף אותה למליח במשרק ומגרב במשמעותם המזרח תיכונית, מקוצ'ין והודו עד יהודי מרוקו, כדי לכונן בצורה יהודית ספרדית ומזרחית. ההתגתבות המפורשת עם כתב העת, כולל בלוגו דרך אגב, רק מדגישים את הדמיון הפרוגרמטי, גם כתב העת הגרמני שיש עליו ספר של ברנר, מי שרוצה לקרוא עליו, זה מאוד מעניין, הוא שאף לשכנע גם, תוך עבודה אתנוגרפית בקרב יהודי מזרח אירופה, את קהל קוריו לעבור מסולידריות פילנתרופית לתחושות אחדות אתנית. עכשיו אני, זה אותו דף ראשון של הפרוגרמה, שהיא איזה 5 עמודים מומלצים ביותר, דרשו ממוכר העיתונים שלכם, וכאן הטקסט קצר שישמש אותי לסיכום. כמו שאתם רואים, הקריאה מוצעת, קריאה, זה הכתבה פרוגרמטית, הצהרת כוונות חגיתית, אימפטוס של שליחות, אימפקטית, זה לא אחד אחרי השני. חלום טוב חלמנו, בסוף לחקור ולפרסם, זה מאוד יפה בעיניי כל הזה, רעיון זה, להעלות את כל תולדותיה, זה פרויקט גם היסטורי, למרות שהמצאים כמעט אנתרופוגרפיים, וטקסטולוגי, וכקריאה, והאפולוגטיקה שלא נכנסתי אליה בכלל, אבל שמתפיין את הפרויקט, לא למען ההפרד בין הדבקים, אין לי פוליטיקה פלגנית ולא אנטי-אשכנזית, אני חלק מתנועת התחייה הלאומית, אך ריבוי הגוונים שבחברה והכוחות השונים הפועלים מביאים לידי השתנות חברתית. וזה אגב הוא חלק על חברו מיוחס שאמר דור אחד, שניים, מתאחד כולנו. הוא אמר לא, טוב שיש ריבוי גוונים, נשאר ככה. לעם ישראל יש הרבה שבטים, פלורליזם מובנה היינו היום אומרים רב תרבותיות. עכשיו, את הקריאה הזו אני אסכם ממש בקצרה, ואז אני אסכם ממש. אלמליח רואה בפולקלור, זה בפולקלור של יהודים ספרדים. אני יותר למיקרופון. עכשיו כל אלה שמנמנמים התעוררו. הוא רואה בפולקלור ובאתנוגרפיה מכשיר רב ערך להבנה של היסטוריה, מכונן מפעל איסוף וניתוח, רוצה לכונן ונכשל, דרך אגב. סבור שמפעל כזה מן הראוי, שיחיל גם תרבויות עממיות של עמים וציבורים שכנים במזרח, אגב, החל מ-29, אפרופו גם הספר תרפ"ט, נעלמים הערבים ממזרח ומערב באופן מוחלט. אחרי כתבה על חברון, אין יותר ערבים. לפני זה יש הרבה מאוד כתבות על מנהגים ערבים, וגם על כתבי יד ערבים ואינטלקטואלים ערבים. הוא ראה במפעל הזה מכשיר להתחדשות לאומית ותחייה עברית, וראה באתנוגרפיה רפלקסיבית מסורתית של בני הקהילות האלה, מכשיר הבונה תת פזורה אחדותית
באיזשהו מובן, שהיא וריאציות על נושא אחדותי. המשפט הראשון בדבר האורך של הגיליון הראשון היה חלום טוב חלמנו. כשהעיתון יצא ב-21, הטקסט נכתב כבר ב-20, הוא ביטא שמחה עתירת פאתוס ומלאת תקווה. כשיחידש של מליח את הוצאת כתב העת ב-26, לאחר הפסקה מסיבות כלכליות, כבר שררה בתוספת שלו, יש לו תוספת לדבר האורך המקורי, נימה של הפוליגטיקה הדתית מהסוג הזה. הוא כותב שם, למשל, יהיה טהור מכל שמץ של פוליטיקה או מכל פולמוס של דברי קינטור. הוא עונה כבר להאשמות בפלגנות, בשמירה על מסורת ואי הצטרפות לרנסנס, שיש לו אופי רפורמיסטי חריף, כן? מהסוג שכבר שלט, מסוג הרטוריקה לפחות, שכבר שלטה בתנועה הציונית של שנות ה-20, והלכה והתגברה. כמו שאמרתי, הרגע הוא הפוליטיקה התרבותית שלו, ושל כתב העת שלו, נאלצה להתמודד בהאשמות על פוליטיות, כיתתיות ופלגנות. כידוע או שלא, המילה, הביטוי חלום טוב חלמנו, הוא תרגום מהארמית של חלמתה וחזית, זה במסכת ברכות, כך מתקנים חלום רע. למי שהיה חלום רע, הוא יוצא לשדה ואומר, חלום טוב חלמנו, 3 פעמים. כמובן שאלמליח הדתי ידע את הדבר הזה. יש בעיניי, עכשיו אני אומר באופן אישי, יש בעיניי סמליות לאופן שבו נתהפך על אלמליח חלומו מהגיליון של שנת 21 לגיליון של זה. אני רואה את זה בהרבה סימנים נוספים, כן? מחזון, בעיניי זה אופן טרגי, כמו שאמרתי, שהתהפך עליו חלומו, מחזון של תת פזורה מובילה למסע ומתן על מעמדה של עדה. כן? בעצם כל הפוליטיקה שלו מ-30 בערך היא פוליטיקה, מה שאנחנו קוראים היום הדתית. כן? פוליטיקה מול הגמוניה שהוא לא חלק ממנה, ברמות כאלה של מסע ומתן. כלומר, החלום הטוב היה לו לחלום פחות טוב, ואני בעצם סיימתי.